אבא, אני מצלמת. אבא, נו, כפרה עליך, תן לי לסיים שנייה. לא לעשות רעש, אבא. אבא, ממש לא. אבא! עובדות לא חשובות, מתחילים. מי שמוציא לי את הבת, עכשיו אני מתחתנת איתו. יא! נקרתי דבר כזה. נראה לי שזה ליאור, אבל חסר לך כל מי שמוציא לך את הבת. אבא צריך לבחור ואבא צריך להחליט. ליאור יכולה להגיד דבר כזה? בטח שלא. נועם? אני רוצה להתחתן. אני, אם עכשיו מישהו יבוא יצא לי את הבת, תגיד לי בואי נתחתן, אני אתחתן. לא הבנתי. הגבול שלי לחתונה זה גיל 22 בעזרת השם. יאללה, נו. גג 22. אני לא יודעת ולא רוצה לדעת למלא דלק לבד, ליאור קוקה. ליאור המעצבנת שכל פעם שהיא צריכה למלא דלק היא קוראת לאבא שלי. כן, יש לי ניסיון רב עם זה, כן. זה תפקיד של אבא, סליחה. אני לא אמורה גם למלא דלק לבד. כל אחד צריך לדעת למלא דלק לבד. ליאור אוהבת שכולם עובדים אצלה. אני אפילו לא מסתכלת על המנורה של הדלק. זה נראה לי הזוי. היא גם לא רוצה ללמוד. זה תפקיד גברי. אמא שלי גם יודעת. היא רוצה שמישהו יבוא ויעשה את זה עבורה. יש גבול למה שאני יכולה לעשות באוטו הזה. היא יכולה להתקע בלי דלק. אז אני צריך לנסוע איתה לתחנת דלק לפני שהיא חוזרת הבית, למלא לה, ואז לחזור הבית שהיא תיסע. אבא, אתה החיים שלי. אם אני מריח או רואה בצק לא אפוי, אני יכול להקיא. זה רוי קוקה. אדון רוי קוקה שאני מכינה בורקסים. אני יכול להקיא באמא שלי. פתאום הוא מתחיל שיעול. רפלקטים של הקאה. הוא מזדעזע, הוא מכה. הוא סתם קיצוני, הוא סתם מגזים. באמא. אני לא יודעת לשחות וגם לא לרכב על האופניים. אני אשאל אותך מי אתה חושב שזאת, כי אני יודע מי זאת. מי אצלנו לא יודע לשחות? זאת ליאור. אין לדעת, צלנית כזאת שלא מנסה שום דבר בחיים שלה. או שזאת לא היא, ואני סתם כל שנייה זורקת ליאור קוקה ובסוף אני טועה. זאת אני. העיקר היה לה מהאופניים, הכל היה לה, אבל לא. חרדות בעם. מישהי קטנה היא לא נכנסת לבריכות, אז... וים זה משהו שהוא לא בא בחשבון, לא רק בשחייה או בזה, גם כאילו בסירה או ביחטה או בדברים כאלה. ראה פרק, לא זוכרת איזה פרק, בעונה 2, התקף חרדה, מזה שאלו אותי על סירה. שונאת מיונז ברמה שאני לא יכולה להחזיק. את הבקבוק אפילו. נגיע במיונז, תן לי לחשוב רגע. לא מסוגלת לגעת ולהריח מיונז. אני מבקש ממנה טונה, היא לא מביאה דעתה ממיונז. אם יש עכשיו נגיד צעד ביצים, היא לא תפנה אותו. לא, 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 מתקרבת לשום. מה הקשר? אני לא מסוגלת לגעת בזה. הזוי. אם הייתה לי אפשרות... יואו, יש לי בחילה. אם הייתה לי אפשרות, הייתי יוצא מהבית שלי, מקלט לכלבים עזובים. זאת ליאור. כל החיות זה לא לטעמי. בדוק ליאור. אני לא עכשיו מהמלטפים ואז... זה גלית. היא היחידה שיכולה לחשוב שיהיה פה עכשיו גן חיות. כן, כן, זה האהבה הכי גדולה שלי, והלוואי ויכולתי לעשות את זה. כפרה עליה, החיים שלי, איזה לב יש לה. מזל שאין לה אפשרות, כי... צריכה להישאר איתי. מקלחת שלהם. מקלחת שלי זה לפחות חצי שעה. תן לי לתקן את רוי, זה לא חצי שעה, זה שעה. לפחות. הוא יותר מתקרב לשעה וחצי, לדעתי. ושמתי יום אחד סטופר. אין לו עכשיו להיכנס את קהלך לסיים, כל דבר זה טקס. הוא תמיד נכנס אחרון, כי אם אנחנו מחכים לו, אין מקלחות. חצי שעה זה המינימום. המינימום של המינימום. אני אף פעם לא עולה למונית לבד. בטח אחותי עם השטויות שלה. אני מפחדת לעלות על מונית לבד. כמו שהיא לא פותחת לשליחים את הדלת, כי לא יודע מה הפחד שלה. לא רוצה. ילדה גמורה קצת. אני עדיף שאבא ייקח אותי. עדיף. קשה לי ממש עם ימי צילום, נראה לי מושק, הוא עייף. הוא קם רק ב-12. קשה לו מאוד לקום מוקדם בבוקר. וזה מעייף אותו שיש לו מצלמה מול הפרצר. לי קשה עם ימי צילום, כן. מתאים לו. נראה לי שסיימנו.